אנחנו... עוד 18 שניות יש את האיבנט של הרכבת בסטילה ברנרוט. לא בהכרח... כן, זה הרכבת. לא ידעתי. אוקיי. 9, 8, לא נראה לי שיובל יעשה את ה... 3, 2, איפה אתה, יובל? 1, התחיל. יובל, בוא לפרידה. איך עושים את הרדיו-אקטיב ספין, אתה יודע? אי אפשר. כן, עשו את הקריסמס ספין. איתי, יובל, כיף פרידה. 3, 4 ו... למה? אתה רוצה להישאר? לא, אני הולך לרכבת, אמרת שאתה לא הולך. אני רוצה. אז כיף חזרה. יש לי בטוח, יש לי. לא. רוץ. יש לי נמשיך. לא אמרת שהם משתגרים לפה? לא נראה שהם משתגרים לפה, באמת. ניקח סיכון? איפה זה? ניקח סיכון יותר? לא. איתה, יש לך 200? כן, יש לי 200. לא, אין לי 200. אין לך? לא, אין לי. כמה נשאר? נשאר לי עוד פחות גם לי, כמה יש לך לי? רק אני קפצתי עכשיו מישהו ממש גבוה. זה סמיני? מה, אני אקח? קח אתה. טוב, אני אקח. סמיני? לא, סמיני זה הכל כך טוב. יש. יובל, תראה, נותן לך כאפה למזל. יש! אמרתי לך. אני רוצה. קח. הופה, סלח לי לקחת. קח. הכי ש... לא. כמה זמן נשאר, יובל? יש לך בגולד? אני חייב שהם יפגעו בי עוד פעם אחת, יש לי 194. כן. לקחתי את זה. שיהיה לי לא. בגולד. אבל שיהיה לי בגולד. לא ככה. לא, אין לי בגולד נראה לי. אתה יודע מה? אני אבדוק. קוקו אסוסינוס. 50. לא אכפת עכשיו. אני אבדוק לך את זה. לא, אין לי. זה נכון? אבל מה יצא? שמת אותו? יפה סטיב. לקחתי. למה תפסתי כל כך טובה? יש 100! לקחת? כן. נאותי. יופי. אוקיי, 50. אל תדאג, עומד להיות לנו 100% עומד להיות לנו עוד פסטיב לוקי בלוק. כמה לך יש? 219. מצוין. יש לי 175. נאותי. אני אקנה את הפסטיב. קח פעם, נאותי. לא מאמין, קניתי לפסטיב בדיוק שנשאר שנייה. סתם בזבזתי. טוב, מה הסיכוי נצליח מספיק? נאותי. לא יותר מאחד. די, עכשיו אני. עוד 50? עוד אני לוקח. אבל בעצם עדיף שאתה תיקח את הכל, שיהיה לך הרבה. איתי, קח, יש כאן. איתי, בא אליי. naughty. קח אותו. תקנה אותו. Naughty. שם נפל דעתי.
Lucky block. לקי בלוק. לקי בלוק. בוא נשחק איתו. ישימה. יו. יאללה. 5. Lucky block. אני- Coco assassino. יופי. אני אקח אותה אחרי זה. אבל קנה את הפסטיב. רוצנר. Lucky block. קניתי? חכה לו. קנית את Lucky הפסטיב? אבל קנית... לא! לא קנית. היה 2. Lucky block. הוא רק נקוד עליו. איתי זה לידך. 5. משהו לא 5. Lucky block. איתי, יש לי לילה. אולי נספיק. איתי, יש שם עוד בטן. Lucky block. איפה? אתה הספקת? בטן. יש עוד משהו שצריך מקום בשבילו. Lucky block. your base is full. כן, יש לי בייס פול. Lucky block. איבל, איך קח אותו? איבל, תבדוק אם יש עוד אחד. זה היה Lucky block. מדי. זה מה? 50. הנה, מצאתי. Naughty, naughty. לא, קנה אותו מהר. איתי, לקי בלוק. טוב, לא חשוב. נוטי זה לי. Naughty, naughty. כמה נוגטי יש לך? 1, 2 וזה 3. אני יכול, יש לי לבק אחרי זה פרזנטר. לא, אחי, אני צריך עוד פחות מ-100. אני צריך עוד פחות מ-100. הלאה, שים. עוף על זה. די. מה רגע? איתי, 4% ללא סטנדי של אני מוסיף עוד טלית אחת למיטה שלנו. איבל, תבדוק אם יש לך סקיפ. איבל, יש לי סקיפ לפיוז. כן, יש לי חינם. בוא נראה, תגיד לי אם לך יש. רגע, איבל, אתה לקחת סוכריות אז? לא, מהמתנות. לא! יכול להיות לנו עוד פסטיב לקי בלוק. אמרת לי שזה עוד, נאותי. לא ראיתי את זה. מה? לא ראיתי את זה. אמרת שיש עוד נאותי. חשבתי שזה זה, כי לא ראיתי עוד. יש עוד אחד. זה בשלך. טוב, בוא נפתח ביחד. יובל, תצלם שנייה גם ממך. איך? תצלם ממך. לא, לא ככה. ככה. 1, 2, לא. לא, לא, שיט. הנה, צילום מסך. הנה הקלטת מסך. לא! התחלת הקלטה. רגע. התחלת הקלטה. טוב, יובל. 3, 4. רגע, יובל, לא. 3, 4. רגע, קודם אח שלי רוצה לי... לא, יובל, אצלך בבייס. יובל, אצלך בבייס. מה? אצלך בבייס, פתח. 3, 4 ו... כששייתן משהו טוב, אני אסתכל. אני לא מסתכל כי נתקע לי המסך, ולא יצא משהו טוב, אני רואה. לא תמכור. מה? אמרת? 3, 4. רגע, קודם אח שלי רוצה לי... לא, יובל, אצלך בבייס. יובל, אצלך בבייס. אצלך בבייס, פתח. 3, 4 ו... כששייתן משהו טוב,
אני מסתכל, אני לא מסתכל כי נתקע לי המסך ולא יצא משהו טוב, אני רואה. לא תמכור. מה? אמרת ש... זה בבית שלך, יובל. לא, עדיין לא פתחת את זה. 3, 4 ואני פותח אני צריך לתת ואני יוצא רגע ואני חוזר אליו. והנה אנחנו חוזרים אליו, הפעם אנחנו אבל לא נמאס לך, אתה מבין שמה שאני עושה ומה שאתה עושה זה באותו סרטון, אתה מודע לזה? כן, אני מודע. אז למה אתה עושה כאילו אתה פותח סרטון חדש? זה מה שאני עושה. והנה אני איתי. אני מוכר לך את הקוקו. יובל, פתח. אני מוכר את זה לא קוקו שלי, רק רציתי את האינדקס. פתח את הפסטיב. טוב. פתח את הפסטיב. איתי, תרים את הקוקו אין לי הסוסים. מקום. 3, 4 אני פותח ורוצה שאיתי מוכר. זה לא כל כך טוב. לא, שימי את הפסטיב במקום על הווקה. לא, שמת כבר. לא אכפת לי, יאללה. אתה מוכר אותו, ביי. זה היה הרכבת הזאת, כן. כן, ממש. כן, זה היה הרכבת. יאללה, ביי. יאללה, ביי.